כן. ביום השישי היו אומרים את הפרק השם על הצילות לבש, שבו נשלמה הבריאה, אוקיי? ובעצם האדם הכיר את יוצרו. ובשבת היו אומרים מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר לעתיד לבוא ליום שכולו שבת ונוכל לברר. הגמרא במסכת מגילה מסבירה לנו קצת על זה ואומרת ככה. לפני הגמרא, מה זה ליום שכולו שבת ונוכל לברר? כן? יש דעה שאומרת שהעולם הזה יהיה 6,000 שנה, אחרי זה יהיה חורבן של 1,000 שנים, ואז רק הקדוש ברוך הוא יהיה לבד בעולמו, מה שכתוב, ונשגב השם לבדו ביומו. זה מה שאומרת הגמרא. אז היום שבת זה דומה ליום השביעי. יומו של הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנים. טוב, עכשיו בואו נדבר רגע על משהו על היום השני, נגיד איזה משהו, כי זה קשור לנו. אנחנו עדיין קצת באורות של חנוכה, וגם בכל הנושא של מכירת יוסף וכל מה שקשור לזה. אז ננסה להגיד איזה משהו, לחבר את זה קצת, משהו שמתקשר גם לפרשת השבוע וגם לחנוכה. מזמור השני, שאומר גדול השם ומלך מאוד בעיר וקרא הקודשו, אמרנו שהוא מדבר על בתי המקדש, על בית המקדש. יפה נוף, משוש כל הארץ, הר ציון, יחסי צפון, קריית מלך ואלוקים בארמונותיה נודע למסגר. זאת אומרת, זה מה שמסגר את הקדוש ברוך הוא, זה בעצם בית המקדש. בית המקדש זה המקום שבו הקדוש ברוך הוא שהוא כל וכל ומלוא כל העולם כבודו, הצליח לקחת את עצמו, במילים שלנו כמובן, ולהכניס את כל כולו לתוך בית המקדש. שזה משהו שסותר אחד את השני, כי אם מלוא כל העולם כבודו, והקדוש ברוך הוא נמצא בכל העולם, אז הוא יכול להכניס את עצמו לתוך בית המקדש. אז זה מה שמייחד אותו מכל המנחים. אבל ההמשך של הפרק הוא לכאורה לא קשור. ההמשך של הפרק אומר, כי הנה המלכים נועדו, עברו יחדיו, הם ראו כן תמהו, נבהלו נחפזו, רעדה חזתם שם, חיל כיהודה, ברוח קדים תשבר אוניות תרשיש. מה קשור? זה לא קשור לבית המקדש, מה הסיפור פה? הגמרא במסכת מגילה מספרת לנו על ריב שיש בין שבט יהודה לבין שבט בנימין. וככה היא אומרת, מה היה בבית המקדש בחלקו של יהודה? הר הבית, הלשכות והעזות. ומה היה בחלקו של בנימין? אולם והיכל ובית קודשי הקודשים. הרצועה הייתה יוצאת בחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין. ובא מזבח בנוי, והיה בנימין הצדיק מצטער עליה בכל יום ולבולעה, שנאמר חופף עליו כל היום. לפיכך זכה בנימין ונעשה שכן לשכינה. אז למעשה, מה שהגמרא מתארת לנו זה את מה שנקרא בפרשה השבוע. השבוע אנחנו נקרא ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני דרבה ואחד דבר בעודני אדוני וכו' וכו'. בעצם על מה הערים שלהם. אז נכון שלפי הפשט הם רבו על הנושא של בנימין שהוא יבוא או לא יבוא. אבל בספרי הספרים שבססים על תורת הסוד, אז הם אומרים שבעצם הריב שלהם היה בחלקו של מי ייבנה בית המקדש. למה? כי בית המקדש יכול להתבנות רק אצל מישהו שלא השתחווה לעשו. והיחיד שלא השתחווה לעשו זה בנימין, כי הוא עוד לא נולד. ובא יהודה ואומר, נכון שאני השתחוויתי לעשו, אבל זה התכפר לי. מתי זה התכפר? ברגע שיהודה בא ואמר, צדקה ממני, אז זה התכפר לו. ואז בא יוסף ואומר לו, זה נכון. יכול להיות שהתכפר לך באמת, אבל עדיין, זה בלתי אפשרי, כי אתה היית חלק מהמחירה. ובנימין לא היה מחירה. אם נסתכל, נראה שכשיוסף מתגלה לאחים שלו, הוא אומר, אני יוסף, אחיכם אשר מכרתם אותי. למה הוא צריך להגיד להם? הם לא יודעים שהם מכרו אותו? רק הם יודעים. זאת אומרת, אם הוא אומר שהם מכרו אותו, אז זה חייב להיות שזה הוא יוסף. אוקיי? ולכן הוא בא ליהודה, ואומר לו, אתה לא יכול לקבל חלק בבית המקדש. למה? כי אתה היית חלק מהמחירה. והיית חלק מהשבועה שהאחים נשבעו. ואז אומר לו יהודה, וזה מה שהוא אומר לו בסוף הזה, כי עבדך ערב את הנער. זאת אומרת, יהודה בעצם תובע משפט חדש, בעם ישראל, תובע ביטוי חדש, שהולך ללוות את עם ישראל לאורך כל הדורות, וזה הערבות ההדדית.
אוקיי, ואז כשהוא אומר את זה, בגלל שהוא אמר את זה, בגלל שהוא ערב את הנער, אז בעצם יהודה זכה שיהיה לו גם כן חלק בבית המקדש. ואם זה ככה, אנחנו רואים שבבית המקדש, אם נחזור שנייה למה שדיברנו במסכת תמיד, עיקר העבודה של בית המקדש הייתה קורבן תמיד. אנחנו בחנוכה קוראים על חנוכת המשכן. המשכן חיכה 3 חודשים פחות או יותר כדי שיקימו אותו. ואז כשהקימו אותו, היה את קורבנות הנשיאים. וכשהנשיאים יקראו את הקורבנות שלהם, בעצם אהרון הכהן חלשה דעתו. רש"י אומר, חלשה דעתו, למה? רפאי, אני לא דיברתי כשאתה ארמות עושים. רש"י אומר שחלשה דעתו, למה? כי הוא ראה את הנשיאים מקריבים, והוא לא מקריב. הוא אמר, רגע, אולי אם הם מקריבים והתכפר להם החטא שהיה להם, שזה נושא בכלל אחר, מה היה להם החטא, אבל לא משנה, בהנחה שהיה להם איזשהו חטא או אבק של חטא או משהו כזה, אז זה התכפר להם. הוא אומר, אהרון, אם אני לא מקריב, אז כנראה שלא יתכפר לי חטא העגל. ולכן, אומר רש"י, חלשה דעתו, שהוא ראה אותם מקריבים, והוא לא מקריב. התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הרעש מפריע ממש. התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, היא תשובה קצת מוזרה. הוא אומר לו, חייך ששלך גדולה משלהם, למה שאתה מדליק ומטיב את הנרות? ונשאלת השאלה, מה הקשר? אז מה אם אני מטיב את הנרות? מה זה נותן לי? זה עוזר לי בזה שאני לא מביא קורבן כמו הנשיאים? זה עוזר לי בזה שזה לא מתכפר לי? אלא מה? ופה זה הסוד שהדבר היפה שבעניין. המשנה מספרת שמעולם לא לן אדם בירושלים בחטא בידו, ולעולם לא קם אדם בבוקר בחטא בידו. למה? כי תמיד של בוקר מחפר על עבירות של הלילה, ותמיד של בן 40 מחפר על עבירות של היום. יפה. בעיקר העבודה של בית המקדש הייתה זריקת הדם של מה? של התמיד. עכשיו אם נחזור למה שדיברנו מקודם, אז נראה משהו מאוד יפה. אמרנו שאביי סידר את סדר המערכה. הוא אמר לנו מה הסדר של המערכה, מה הסדר. אמרנו שלפני דם התמיד, אמרנו הטבת 5 נרות קודמת לדם התמיד, ודם התמיד קודם להטבת 2 נרות. זאת אומרת שכדי להקריב את קורבן התמיד, כדי שקורבן התמיד יתקבל, אתה חייב לעטוף אותו. ובמה אתה עוטף אותו? במנורה. אז אם כן, כשחלשה דעתו של אהרון, בא הקדוש ואומר לו, חייך שלך גדולה משלהם. כי כל הכפרה שיש לעם ישראל לא היה בקורבן תמיד. ובלי שאתה תטיב את הנרות, קורבן התמיד לא יכול לעלות. אתה רואה שהנרות יש 7 נרות, ויש 5 ו2, וחתוי באמצע. זאת אומרת שבלי זה אי אפשר להעלות את הקורבן תמיד. וכן, חייך שלך גדולה משלהם. ולכן אהרון התנחם, והבין שגם לא יתכפר על חטא העגל. אז זה לגבי הסיום מסכת. הנר"ן הלך מסכת תמיד. אני רוצה להגיד עוד משהו בניואנס קצת אישית. אנחנו נמצאים פה בגלל שזה 2 לפטירתו של אבא, סבא. מן הסתם לכל אחד יש את הזיכרונות שלו ואת הדברים שלו שהוא לקח ממנו. אני לא חושב שיש יום אחד שאני עולה במדרגות ואני לא מרגיש תחיתה בלב איך סבא וסבתא לא נמצאים ואיך אי אפשר לראות אותם ואי אפשר לדבר איתם. היה איזה משהו שדיברנו עליו בשבעה, אבל ככל שעובר הזמן אני בתחושה שלי הוא יותר ויותר נכון. תמיד אבא ודודה שרה אמרו שסבא נולד בחנוכה, וכשמצאנו את הדרכון שלו, התברר שזה היה בשבועות. דודה שרה אמרה כן, זה לא היה, כן היה וכו'. זה לא סוד שלפני בין 15 או 16 או 17 שנים, אני לא זוכר כמה, אבא היה בבית חולים ועבר שם ניתוחים, ואחרי הניתוח השני קראו לנו לבוא ולהגיד שלום. ובערך אני חושב שהקפצנו את כל מי שמכיר שיתחיל להגיד תהילים, ובאמת אחרי כמה שעות המצב השתנה. וכמו שזה נראה לי, מהמקום
אני מסתכל על זה, הסבא קיבל עוד 15 שנים באותו זמן. אם הוא באמת היה צריך ללכת באותו זמן, הוא קיבל עוד 15 שנים. והסיבה שהוא קיבל את ה-15 שנים האלה כנראה בחזרה, זה כי אומרים שצדיקים ממלאים את שנותם. ואם הם אמרו שהוא נולד בחנוכה, אז הוא גם נפטר בחנוכה, יומיים אחרי חנוכה. אז ככה זה בתחושה שלי, אני לא יודע אם זה נכון, אבל בתחושה שלי זה מאוד מאוד חזק, וכל פעם שאני חושב על זה, זה רק מעצים את העניין. וזהו, קשה לי מאוד בלעדיהם, תארתי שגם לאחרים, לכולם, הם עוד חסרים לנו, ומקווה שיבוא המשיח תהיה גאולה ונזכה לראות אותו בחזרה. דעתן עליו חוספת תמיד ודעתה חלן. לא ניתן שמינך חוספת תמיד ולא ניתן שמינן לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. דעתן עליו חוספת תמיד ודעתה חלן. דעתן עליו חוספת תמיד ודעתה חלן. לא ניתן שמינך חוספת תמיד ולא ניתן שמינן לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. דעתן עליו חוספת תמיד ודעתה חלן. דעתן עליו חוספת תמיד ודעתה חלן. לא ניתן שמינך חוספת תמיד ולא ניתן שמינן לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. יהיה רצון לחנך על נעלינו ולארצנו, שיתאר תורתך ומונתנו בעולם הזה ותראה ממנו לעולם הבא. חנינה בר-פפא, רבי בר-פפא, רחמן בר-פפא, אחי בר-פפא, אבא מרי בר-פפא, רחמן בר-פפא, אחי בר-פפא, סורחם בר-פפא, אדם בר-פפא, דאום בר-פפא, הרבנה את דברי תורתך, וכינו קביעות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו ותצאנו, ותצאי כל עמך בישראל, כולנו אלה שמך, ולמדי תורתך לשמה. מהבית החכימים מתותר כאילו עולם יהיה ליביתם תחוקך למען לא יקוש לעולם ולשכח תתמדך כיפם שניתני ברוך אתה אדוני למדי לחוקך עומדים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולארצנו ששמת חלקנו ביושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו ביושבי קרנות שאנו משכימים והם משכימים אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברי בטלים אנו עמלים והם עמלים אנו עמלים מקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר אנו רצים והם רצים אנו רצים לחיי העולם רב והם רצים לבר שחת שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבש את לבר שחת אנשי דמים ומרמה לא יחפו ימיהם ואני אמתח בחיר אותנו לפניך אדוני אלוהינו ולארצנו כשעזרתנו לסיים מסכת תמיד כן תעזרנו כל המסכתות האחרות שהיו פה כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה ולזכות כל התנאים ואמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לנו מזרנו שלא תמוש התורה מפינו ומפי זרנו וזרע זרנו עד עולם ותתקיים בנו ויתהלכך תמחה אותך ושכבך תשמור עליך והקיצות ההיא תשיחך הביא יבוא יעשה ימיך ויוסיפו לך שנות חיימו וחיימים בינה ושמאלה עושר וכבוד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך לעמו ושלום. מה הוא? ביחד, יאללה, התגדל והתקדש שמי רבה לאור עתיד לחדתה על מה הולכה מתהיה ולשכללה יחלה ולמחוק חייה ולמבנה קרתה לירושלים ומעקב פולחנה לליה מהרעה ולהטבת פולחנה יקרה לשמי להדרה וזיווה ויקרה בחייכון וביומכון ובחייכון בית ישראל בהגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהיה שמי רבה מברך לעולם לעמי עמיה יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה מתנשא ויתחדר ויתעלה ויתחדר שמך בקודשה וריחום נעילה מכל בחטא אשרתה תשבחתה ורחמתה נמרת לעלמה ואמרו אמן. תלך עבר סוכן מותן ומראים אישית שעדה מננה ונכון ומעל עמי ישראל ואמרו אמן. יהיה שנאמר אברהם מין שמיה חיים יצבח וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וצליחה וכפרה וערך והצללן וכל עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומה וברחמה ועשה שלום עלינו על כל עמו ישראל ואמרו אמן. אני עושה עכשיו השכבה, צריך לעמוד. יש יראה עיניים מוצבע פרץ מאוד, צריך לעמוד. המרחם על כל גאותיו, הוא יחוץ מה. זה מה שאנחנו אומרים. ככה זה, הנה, אתה רואה, זה נוסח של ספרדי. אתה יכול להגיד לכם, אין בעיה. אומרים לך, אשר ישירת העם יצטרך חפץ מאוד, המרחם על כל גאותיו וחוץ רפון על השם, הנפש רוח המשמה של אבי מורי, שמעון בן לאה, בוא, השם תעזרנו בגננו. כל בכל בני ישראל השרויים ובכלל, כן יהיה רצון ונאמר אמן. אנחנו נעשה שנייה מים אחרונים